היי גייז, מה קורה? בידוד שמח. כמו שהבטחתי לכם, אני יודעת שאתם מאוד אוהבים את הסרטונים האלה של סדר וארגון, ואני מאוד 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 אוהבת לסדר ולארגן. בגלל זה אנחנו חברים טובים, בגלל זה זה מסתדר בינינו, הבנתם? סופיה ועמנואל למעלה ישנים, ליה ואריה למטה משחקים, עידן בעבודה, ואני כאן לבד, אז אני הולכת לנצל את זה שהם כולם עסוקים בעניינים שלהם כדי להתחיל לצלם את הסרטון הזה. על הדרך של הסרטון אני אתן לכם כל מיני טיפים על איך לקחתי את הארון שלי, יותר נכון את המזווה שלי במטבח, מככה לככה. מוכנים? יאללה, let's go. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות, אתם רואים את הכלי הזה? נכון, הוא מהמם. זה היה נר. שמרתי את הכלי. אני החלטתי סוף סוף מה אני הולכת לעשות עם הכלי הזה. אני שמרתי אותו כל כך הרבה זמן, ראיתם אותו ברקע של הסרטונים שלי. אנחנו מאוד אוהבים מלח ים גרוס. עכשיו הבעיה שכשקונים את זה בסקיות הגדולות, זה מתפזר ונהיה לכלוך, אז אנחנו שמים את זה בתוך קופסה כזו יפה. הקופסות האלה הן בעיניי הכי טובות שיש, אני יודעת שהן הרבה יותר יקרות מהקופסות הרגילות, אבל בעיניי שווה להשקיע בהן. בעצם לוחצים וזה מה שמשחרר את הוואקום, סוגרים, מרזיק שוב את הוואקום. הקופסות האלה הן של OXO וראיתם אותן בגרירה שלי. זה טיפ ראשון באמת לשמור את כל המצרכים שלכם בתוך קופסות כאלה, זה גם שומר על הטריות של המוצר. נגיד, אני אראה לכם עוד דוגמה, קמח שקדים. אז קמח, סוכר, מלח, אורז, פסטה, דברים כאלה, ברגע שאנחנו בעצם פותחים את האריזה, אז אנחנו, זה לא סגור בוואקום, זה לא סגור טוב, גם אם אנחנו שמים על זה קליפס, גם אם שמים על זה גומיה, הדברים בפנים לא שומרים על הטריות שלהם, וזה גם נראה הרבה יותר אסתטי בארון, שיש את כל הדברים בקופסאות, במיוחד אם זה קופסאות זהות, מאותה סדרה, מאותה חברה, משהו שנראה יפה בעין. אוקיי, בואו נחזור רגע למלח. אז בעצם יש לנו את המלח בתוך קופסה, אבל כשעידן אוהב לבשל, אז הוא אוהב שזה בתוך משהו נגיש כזה, שאפשר להכניס את היד ולעשות כזה. אנשים שמבשלים יודעים על מה אני מדברת, הם מבינים את זה. במקום לשים את הדבר הזה כל הזמן, זה נורא נורא לא יפה ושזה מסתובב לי פה במטבח, החלטתי שאני הולכת להפוך את האננס היפה הזה לכלי למלח. זה יהיה יפה, לא מפריע לי שזה יישב לי על השיש, כי הוא באמת מתאים לי למטבח, וככה עידן יכול לפתוח ולהשתמש בזה לצורכי המלח שלו. זה כבר עבר ויש אחד, אבל אני יכולה לנקות אותו שוב ולמלא אותו במלח. אני מתה על הדבר הזה. אם אתם לא ראיתם אותי מדברת על זה כבר בערוץ שלי, זה זמן שאני רוצה באמת להמליץ על הדבר הזה. כלי עם מברשת מבמבוק, ממלאים את זה עם סבון וככה בעצם מנקים את הדברים. במקום הספוגיות האלה שמתמלות בחיידקים, רובנו לא זורקים אותם מספיק, זה הרבה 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 יותר נקי. אפשר לזרוק את כל הדבר הזה לתוך המדיח, לחטא אותו, לנקות אותו, שלא יהיה מלא חיידקים במטבח שלנו. ובלי קשר, אני מוצאת שמברשת מנקה הרבה יותר טוב. אני הולכת לוודא שזה ממש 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 יבש מבפנים, כדי שלא יהיה לחות בתוך המלח. עוד משהו שאפשר לעשות בשביל שלא יהיה לחות במלח, זה לשים בפנים קצת אורז. האורז סופח בעצם את הלחות, אז לכן הרבה פעמים אתם תראו חתיכות של אורז בתוך מלחיות במסעדות וכאלה. עוד משהו שאני הולכת לעשות רק בשביל שישמור על ההיגיינה עוד יותר, אני לוקחת נייר כזה ואני מכניסה את זה פה פשוט לחלק התחתון, ועכשיו אני אמלא מעל זה את המלח. עכשיו יש לי כלי יפה למלח שישב לי על השיש. כל פעם שאני מסדרת משהו, אני ממליצה להוציא ולנקות ולנגב. אתם שומעים את כל הכמות וואטסאפים שיש לי ברקע מהגנים ומהקבוצות, זה פשוט, זה כבר נהיה לא הגיוני. מה שאני ממליצה תמיד זה להוציא את הכל ולנקות, אבל בגלל ששוב, אני יודעת שכל רגע מישהו הולך להתעורר ואני לא אספיק לעשות את כל זה היום, אני הולכת לעבוד היום במדף מדע. אני כן ממליצה לקחת רגע
לא צריך לשבת ולצייר ולתכנן היטב, אבל קצת לתכנן איך אתם רוצים שהארונות שלכם במטבח יהיו. אז אני לא אומרת שצריך ממש לשבת ולצייר ולתכנן כל מדף, לא, אבל כן צריך לקחת, כמו כל דבר בחיים, רגע לפני שקופצים לזה ומתחילים, קחו רגע כמה דקות לעצמכם לתכנן פחות או יותר איפה אתם רוצים כל דבר. ואם יש משהו שאני החלטתי, אני הולכת לשנות את כל הדברים האלו לצורך העניין שאני משאירה פה על המדף בדרך כלל, רוטבים, ממתיקים, דברים כאלה שאני בדרך כלל לא משתמשת בהם, שמן קוקוס לצורך העניין, כאילו שמן קוקוס לא צריך להיות פה. שמן קוקוס צריך להיות עם השמנים. עכשיו יש לי את הארון מזווה, ויש לי כאן מגירה, שהמגירה הזו, פה בעצם יש לי שמן וחומץ וכאלה. אז השמן קוקוס לא צריך להיות שם, הוא צריך להיות פה, עם כל שאר השמנים. בקיצור, אני צריכה לתכנן פה את העניינים קצת יותר טוב. יש לי כאן את התבלינים, ויש לי כאן רוטב לפסטה. לא הגיוני. מה קשור בטטה? במגירה. אתם מבינים מה אני אומרת? אז ככה נוצר בעצם בלגן בארונות. אז צריך ממש לחשוב איפה כל דבר הוא הגיוני. ככה גם כשאתם הולכים לחפש משהו הרבה יותר הגיוני לכם איפה הכל צריך להיות. בגדול הארון שלנו למעלה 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 אני לא מגיעה עליו. אבל שם זה בעצם כל האקסטרות. אז כל הקופסאות הגדולות של הקומפלקסים או קפסולות של הקפה ודברים כאלה זה שם. אני פחות הולכת לגעת במדף ההוא כי זה בגדול קופסאות ואין לי יותר מדי מה לגעת בו. אבל היום אני הולכת להתחיל עם המדף הזה שהוא הכי לא קשור ביקום. קרקרים, מוצרי אפייה, כפפות. אתם לא צריכים להיות שם. עדיף שהכפפות יהיו איפה שנגיד החומרי ניקוי האלה. אני מתחילה בלהוציא את הכל מהמדף. בגלל שזה מדף שאני בדרך כלל לא מגיעה עליו, אני פתאום מגלה שעידן מחפיא ממתקים ודברים במדף הזה, כי אני לא מגיעה לשם. אם חשבתם שיש לי 4 ילדים, 5. כשאני קונה שקדים ואגוזים ודברים כאלה, אני אוכלת מלא כאלה ומשתמשת בהם המון באוכל, או שאני קונה אותם בסקיות גדולות כאלה, או שזה מגיע לקופסאות כאלה, וזה ממש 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 מפואר מבולגן. מה שאני אוהבת לעשות זה בעצם לשים אותם בתוך קופסאות כאלה גם. את הגדולים שאין לי בעיה שהם יתערבבו, כי אני יודעת שבקלות, נגיד אם סתם, אם בא לי רק מקדמיה, אז ממש בקלות אני יכולה להוציא מפה מקדמיה. אין לי בעיה להרבב ביניהם. אז אני בעצם פותחת את כולם, ואני שמה את כל השקדים ואת כל המקדמיה ביחד. גם את האגוזי ברזיל, שכמובן מאוד קל להוציא אותם, ורק אוכלים עד 2 ביום. ניתן לזה שקשוק. עכשיו לא משנה איזה אגוז אני רוצה, אני יכולה בקלות להשיג אותו, ויש לי אותם. נגיד אגוזי מלך אני אשאיר בנפרד, כי אגוזי מלך בעצם הרבה פעמים אני משתמשת בהם באפייה נגיד מעל מאפינס או דברים כאלה, אז אני אוהבת לקחת אותם ולמוך אותם, אז אני משתמשת בהם, או נגיד בסלטים, אני משתמשת בהם שונה מכל השאר, ולכן אותם אני אשאיר בנפרד. אבל זה כבר מפנה לי מלא מקום, הכל ישר למחזור. תראי צ'יה שמגיע אצלי בסקית, אני מעבירה לקופסה כזו. בבית שלנו אנחנו כמעט ולא משתמשים בסוכר לבן, או שאני משתמשת בתחליפים שהם יותר בריאים, או שאני משתמשת כמה שאני יכולה בסוכר חום. זה באמת נדיר שיש לי, זה רק בשביל להכין כל מיני עוגות לגן ודברים כאלה. אז בגלל שגם אין לי הרבה, אני הולכת לשים בתוך קופסה. בגלל שיש לי סוגים שונים של סוכר, יש לי את הסוכר הזה ויש לי את הסוכר שלי, את האריתריטול שלי, שבעצם זה נראה לגמרי כמו סוכר, בשביל שאני אוכל להבדיל, האמת שאני רוצה לקנות כמו מדבקות כדי לשים פה, אבל בינתיים אני פשוט הולכת לקלף. לא, זה לא יעבוד. אני לא רוצה להתבלבל או לשכוח מה יש בפנים עם החומרים השניים, אז אני פשוט עושה לעצמי פתק קטן ורושמת כאן white sugar. מכניסה את זה כאן. אני לא אשכח, אני לא אתבלבל, זה רשום. אבל בגלל שזה מכוער,
אני באמת רוצה לקנות מדבקות יפות. תמיד יש לי קופסה אחת כזו שבעצם מכילה את כל הדברים שפתוחים כרגע. אז יש לי כאן אורז, אורז לריזוטו, קוסקוס ופירורי לחם לשניצלים. אני לא עכשיו אעשה קופסה לכל דבר, אז בעצם יש לי קופסה אחת גדולה ואני שמה את כולם פה בפנים. אבל עדיין יש לזה את הוואקום ככה שאני יודעת שלא ייכנסו בפנים זבובים, יתושים, נמלים וכולי. כל המדף הזה עם הבמבות והשקיות, הכל זרוק ונראה נורא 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 בלגן, ואי אפשר למצוא פה כלום, ותמיד אני שוכחת מה יש לי, ואז אני קונה בייגלה שכבר היה בייגלה. מה שהחלטתי לעשות, ואני חושבת שזה הרבה יותר חכם, זה שלשים אותם פה במגירה. הבעיה זה שהילדים יהיה להם גישה לזה, אז אני צריכה ממש ממש להקפיד על חינוך של לא נכנסים למגירת הממתקים והחטיפים ועושים פה שטויות. אבל אני חושבת שזה הולך לבדוק באמת את היכולת שלי לחנך את הילדים. אוקיי, אז כבר נראה הרבה יותר מסודר פה והרבה יותר קל לי לראות באמת מה יש. מתחיל להתפנות לי שם מקום. אני, נכון אמרתי מדף מדף, אבל זה קשה לעשות מדף מדף. עכשיו מה שאני הולכת לעשות, זה נראה לי פה הולך להיות הדברים שהם כאילו בשימוש יומיומי. פה זה פחות יומיומי, פה זה עוד יותר פחות יומיומי, זאת אומרת ככה אני הולכת לסדר את זה פחות או יותר. אני ממש בהלם, הילדים שלי, אני לא רוצה לפתוח פה, אבל הם עדיין ישנים. תראו כמה הספקתי. בינתיים יש לי כמה המלצות מזה שאני תוך כדי מסדרת. המגירה שפה היו כל השימורים, הרגשתי שהיא יותר מדי כבדה עם כל השימורים, אז עברתי את השימורים למעלה. יש לי כפילויות של הרבה דברים, דברים שאני אוהבת, כמו הרסק הזה והרוטב הזה, אז פשוט שמתי אותם בשורה. חמת בוטנים, תראו כמה יש לי. אז ככה בעצם אפשר ממש בקלות לראות מה יש. טונה, כאילו הכל לפי איזשהו סדר. ופה זה לא רק מה שסגור, זאת אומרת, זה פתוח, כי כרגע כולנו אוכלים מצה עם שוקולד, לא אני, אבל עידן והילדים, וזה פתוח, אז כאילו את הראשון פשוט שמתי פתוח, בעצם זה יהיה המדף עם כל הקופסאות, אלה בעצם הדברים שאני הכי משתמשת בהם. פה בקופסה הנורא נורא יפה הזו יש לי טייפ. בוא נגיד שאם יש משהו שלמדתי תוך כדי ארגון הארון היום, אם אתם רוצים ארון שיראה יפה ולא יראה לכם בלגן בעין ויהיה לכם נוח ופרקטי, תארגנו את זה על פי איך האריזה נראית. זאת אומרת, שימורים וצנצנות ביחד, וכאן במגירה בעצם כל הפסטות, כל הדברים שעומדים, הקמחים, נגיד למרות שזה גם רסק עגבניות, אני לא אשים את זה על המדף יחד עם אלה, כי זה יראה מבולגן, אז את אלה פשוט השכבתי כאן. פה יש לי את כל השוקולדים המרירים שלי, כמו שאמרתי, כל הקמח קוקוס, קמח שקדים וכולי. פה בעצם שמתי את כל הדברים הקטנים של האפייה, אם זה תמצית וניל, אפקת אפייה, פודינג וניל, כל הדברים האלה כאן, זאת לשתייה. זה הכל תה שאני בעצם מביאה מקנדה, אבל בגלל שהאריזה היא כזו, אז זה מרגיש לי הגיוני במגירה. כאן יש לי את כל הבקבוקים שעומדים, את השמנים, את הדברים האלה, גם אלכוהול לצורך העניין אנחנו שמים כאן. הבטטה, אני צריכה עדיין למצוא מקום לבטטה. אם יש לכם המלצות לגבי איפה לשים בטטה, תפוח אדמה ובצל, אני ממש אשמח. אני שמה אותם במין דבר כזה, וזה נורא נורא מכוער. זה לקלסר וניירות מאיקאה. אני מחפשת כלי טוב לאחסן בצלים, שום, תפוח אדמה, דברים כאלה. אין לי פתרון, תגידו לי אם יש לכם רעיונות. פה גם שמתי את הממתיקים, את הסוכר, את הסילן, את המייפל. או, תראו מאיקאה. שלום. אני הרדמתי את עמנואל וסופיה, בידרתי את הבנות, הכנתי בראוניס, ותראה את הארון שלך של המזווה. וואו. לעשות לך סיור? אני מפחד להגיד כן. אני הזמנתי עוד כאלה, אז תכף, כאילו, אז כל המדף הזה גם יהיה מלא בהם, אבל תראה איזה יופי. וואו. זה לא יישאר ככה, אני אומר לך מעכשיו. אתה גם לא תאיר לי את הילדים. אתה בא מהעבודה, תראו אותו, בא לו עם התיק, כאילו איזה מישהו, פנסי פנס, לא בבידוד, אז הוא פה עם חיוך על הפנים. איזה כיף היה בעבודה, וואו, שקט,
את לא מבינה, אין שם ילדים. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הקצר הזה, אבל עד לי היה כיף. רגע, הכי חשוב עידן, הכי חשוב, לא ראית. מעכשיו, כל הדברים האלו שממש בלגנו את הארון, ואתה עם הגובה שלך שם למעלה, אנחנו מצאנו את כל הדברים שאתה מחביא שם למעלה. עכשיו אתה לא יכול יותר, לא יכול. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לעשות לייק ולרשום לי את כל ההמלצות שלכם לגבי סידור, מזווה ומטבח. עכשיו אני רק צריכה למצוא מקום לדבר האחרון שנשאר, שזה ההמפסיד, שזה טעים מאוד שמוסיפים אותו מעל הסלט. טוב, אז יאללה. ביי בינתיים.